כישורים מקצועיים והתפתחות אישית. השארתי לסוף את החלק שהוא לדעתי החשוב ביותר בהתקדמות שלכם, גם ברמה המקצועית וגם ברמה האישית. נתחיל מזה שאני חושב שלא משנה מה היכולות המקצועיות שלכם כספר, אם אתה לא בן אדם ברמה של 200 שקל, אתם לא יכולים לגבות סכומים כאלה. למה אני מתכוון? המכלול שלכם כבן אדם מרכיב את העסק שלכם, ולא רק מה שאתם יודעים לעשות כספרים. נתחיל ברמה המקצועית. כדי להיות טובים ברמה המקצועית, אתם חייבים ללכת לקורסים והשתלמויות על בסיס קבוע. אתם תמיד חייבים לצאת מנקודות הנחה שאתם לא יודעים כלום, ותמיד יש לכם מה ללמוד ולשפר. כשאני התחלתי לספר, הייתי מחפש פאקים. מה זה אומר? אם היה מגיע אליי לקוח עם שיער ארוך, הייתי מרגיש שאני לא יודע מה לעשות, ישר הייתי הולך להשתלמות גזירות. כל פעם שהרגשתי שיש משהו שאני לא עושה מספיק טוב או נתקע בו, הייתי הולך, לומד ומיישם על הלקוחות שלי ועל מודליסטים. חשוב שתמיד תלכו ללמוד גם כדי לייצר לכם מוטיבציה ודרייב להמשיך לעבוד בימים שאתם מרגישים שחוקים, וגם כדי להגדיל את הערך שאתם נותנים ללקוחות, וככה אתם יכולים להיחשף לקהלים רחבים יותר וגם לגבות יותר. ככל שתשלטו יותר טוב בכל הנושאים, בין אם זה כימיה, גזירות, דירוגים, גילוחים, אגבות חמות וטיפולים נוספים, תוכלו לייצר לכם הכנסות נוספות מגורמים נוספים ולהגדיל את הערך שלכם. לכן תמיד חשוב לצאת מהשגרה לפחות פעם בחודש, לחזק דברים שאתם לא יודעים ולהרחיב אופקים בנושאים חדשים. דבר נוסף שזה ייתן לכם זה קשרים חברתיים עם קולגות. להיחשף לספרים נוספים, לסגנונות חדשים, לקבל טיפים ועצות ששוות זהב ושיעזרו לכם בעסק שלכם. אל תראו ימים כאלה כהוצאה, אלא כהשקעה. אני מבטיח לכם שכל שקל שתוציאו על עצמכם יחזור אליכם בגדול. בהתחלה לפחות, כספרים, אתם לא צריכים לחשוב בכלל על כסף ועל הרווחיות ולהתמקד בללמוד כמה שיותר. לאחר שהייתם בימי השתלמות, הדרך הטובה ביותר היא לקחת מודליסטים ולהשתמש בהם כדי לבצע את מה שלמדתם. ככל שתעשו יותר מודליסטים, ככה תגיעו למקסום התוצאות. אני מכריח אתכם לעשות לפחות מודליסט אחד בשבוע. החלק השני הוא מבחינתי הוא החלק החשוב ביותר. החלק שמשלים אתכם ויגרום לעסק שלכם להתפתח מהר יותר וטוב יותר. הוא כמובן ההתפתחות האישית שלכם. כשאני אומר התפתחות אישית, אתם צריכים להבין, כשאתם מתפתחים כבן אדם, גם העסק שלכם מתפתח כי אתם הוא העסק. התפתחות אישית היא המנוע שלכם לקום בבוקר, ללמוד דברים חדשים ולשדרג את עצמכם כאנשים. תדאגו לשגרה בריאה ויציבה. כשאתם עייפים, מעוכים, אוכלים זבל ולא מתפתחים, אתם תמשכו אליכם אנשים בסגנון הזה. ללמוד דברים שרלוונטיים לעסק. כשאתם לומדים דברים נוספים ושולטים, לדוגמה בשפת גוף ובמחירות ודיבור, אתם יכולים להיות גם מוכרים טובים יותר. ואנשים אשר ידברו עם לקוחות טוב יותר וימקסמו תוצאות. ללמוד גם דברים כלליים. כשאתם מבינים בכמה שיותר נושאים, לדוגמה במניות או בנדל"ן, ויש לכם לקוחות שמדברים איתכם על נושאים רחבים, יש לכם יותר מה להציע לשיח ביניכם, ויותר ערך לתת להם, וכתוצאה מכך להתחבר אל הלקוחות. לנהל איתם שיחות מעניינות שאפילו יכולות לתרום לשני הצדדים. כתבתי את זה בהתחלה, אבל אני מציין את זה שוב. כל לקוח שלכם הוא ייחודי, ואפשר להוציא ממנו הרבה ערך. אני נכנסתי להרבה עסקאות וניצלתי המון הזדמנויות בזכות לקוחות שלי. לשפר את עצמכם כבני אדם ולהפוך את עצמכם לאדם שלם יותר יעזור לכם להצליח גם בעסקים, ייתן לכם מוטיבציה לקום בבוקר.